אני נותן את השיעור הפעם מהבית, כי לצערי, לקראת בידוד, הייתי ליד מישהו שחולה מאובחן, ושמעתי פעם מישהו שאומר שמי שנמצא בבידוד, אז הוא מקיים כל רגע ורגע מצוות עשה של ואהבת לך כמוך ונשמרת לנפשותיכם. אז לא אגיד לכם שזה חיפשתי להיות בבידוד, אבל כשאני כבר פה, אז אני לפחות מכוון כל רגע ורגע את המצווה הזאת לעשות אותה כתקנה.